בית הגידול המשמעותי ביותר של משתמשי סמים הוא בית הספר. זהו בדרך כלל הגיל שבו מתנסים לראשונה. איך מתמודדת המערכת עם המידע הזה? אך השנים של הרצאות פרונטליות וקלישאות שמבוססות בעיקר על בורות, החליפו במשרד החינוך גישה. מה זה הדבר הזה שכולנו מחפשים? אושר? מה זה בעצם אושר? יש אנשים שהאושר מתעורר אצלם כשהם מרגישים למעלה, מנצחים, שולטים. ולפעמים האושר מגיע כשאנחנו מרגישים משוחררים ממחויבויות, שאנחנו חופשיים לגמרי. אבל בחיים אנחנו לא תמיד מנצחים או שולטים, לא תמיד זורמים עם הסביבה ולא תמיד חופשיים לגמרי. לראש שלי מגיע הטוב ביותר, happiness, מילה אחת ואני מאושרת. אולי לפעולה הזאת קוראים במקרה אקסטזי, או אולי גראס, פשיש, דבק מגע, אולי אפילו קוקאין. בסינמה סיטי שבפאתי תל אביב מזומנת לתלמידים פעילות שכוללת סרט הסברה, תסקית אודיו-ויזואלי שמעביר חוויית אקסטזי במסיבה. אני שמח שבאת! הטירוף! לא גדול! ענק! תראה לי שאני גדול! וגם חידון טריוויה. איך יודעים מתי עברה השפעת הגראס? חוזרים להרגיש כרגיל? מרגישים עצובים? מרגישים רעבים? אי אפשר לדעת. התשובה הנכונה היא 4. באווירת הקניון המוכרת לתלמידים היטב, הם נתקלים בהסברה במקום בהטפה. הסרטים לוקחים בחשבון שעשויה להיות לתלמידים דעה, אולי אפילו ידיעה. מה גרם לשינוי? זה לא היה ככה פעם. ברור שיש חוסר אמון בעובדות, ונעשה שינוי קו. הילדים, יש להם התחושה שנותנים להם את הכבוד לבחור, ושמציגים להם תמונה אמיתית.